חשיבות ומעלת אמירת עשרת מזמורי התהילים שנקראים תיקון הכללי, שקיבלנו את ההמלצה החשובה הזאת להגיד אותם על ידי רבי נחמן מברסלב, להגיד דווקא את אותם 10 פרקים. ולפני שאומרים, אז חשוב מאוד וטוב להגיד, הרי אני מקשר את עצמי באמירת 10 מזמורי תהילים אלו המיוחדים לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, וראוי מאוד להגיד אמיתיים, כי יש המון המון מתחזים שאוחזים בתארים כאלה ואחרים, אבל באמת הם לא צדיקים אמיתיים שבדורנו. לכל הצדיקים האמיתיים שוכני אפר, כלומר אלו שנפטרו, קדושים אשר בארץ המה, כלומר קבורים, ובפרט לצדיק האמיתי והקדוש, צדיק יסוד עולם נחל נובע מקור חוכמה, שזה ראשי תיבות נחמן, נון, נון סופית, מם וחט, ראשי תיבות של נחמן, רבי נחמן, שהוא היה הבן של רבי שמחה ופייגה, בן שמחה ובן פייגה, נחל נובע מקור חוכמה, רבנו נחמן בן שמחה בן פייגה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. ואז מתחילים להגיד את המזמורים החשובים האלו, ורבנו אמר שעל כל חטא ועל כל עבירה שבן אדם עובר, אז יש לה איזשהו תיקון מיוחד, אבל 10 מזמורים האלו, להגיד אותם באופן כללי ביחד מההתחלה ועד הסוף, זה מועיל לתקן ולהמשיך רפואה לבן אדם על כל הטעויות שלו, על כל העבירות שלו. זה תיקון הכללי, תיקון שהוא כללי, אוברול, לכל הבעיות והמצוקות שהבן אדם עומד בהם. עכשיו, זה לא שעכשיו אתה תגיד את זה וזהו, נפטרו לך הבעיות, אלא שלהרגיל את עצמנו, להגיד את התיקון הכללי, ככל שניתן, ככל שאפשר, מתוך שמחה וישוב הדעת כמה שאפשר, זה דבר שמועיל מאוד ומסייע מאוד, ואפשר להרגיש גם כן שיש בזה הרבה הרבה ברכה. מומלץ מאוד ולא קשה להשיג. בהצלחה.